ים סוף עד ים כנרת הקיבוץ בכפר בקרת זהו זה ולא אחרת אל תהיה הוזה אל תהיה כזה קום את זה מזה קום וזהו זה באוויר הזה שאף לא חסה זה חושה אם תרצה גם אתה תוכל לשנות את סוף המחזה וזהו זה ולא אחרת מים סוף עד ים כנרת בקיבוץ בכפר בקרת זהו זה ולא אחרת זהו זה סיר 426144 כנס תמתין מאחורי הקו גובה אפור אחד משקפיים קיים אחד זוג ארבעים, לא תואם, אחד כחול, אחד לבן. אוזן אמן אחד, משומש. זקן מלאכותי, שעריות. תחתום, מאחורי הקו. מספיק. תגיד איפה עצרו אותך במסיבת פורים? מה זה? ביום שאני משתחרר מהכלא, אחי היקר בא לקחת אותי עם עגלה וסוס? מה רע בעגלה וסוס? מה קרה לו סוסיתה? החלפתי אותה עם אלטזכן אחד. השתגעת? סוס בשביל סוסיתה? יש אנשים שהחליפו ממלכה שלמה בשביל סוס. דווקא אהבתי את הסוסיתה. אתה מחזיק חזק? ליאו! ליה! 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 מי יש לי הכבוד? יונתן. דני. האחים בוז. גרים בשושן? מאז שהיינו ילדים.
ניירות. אמי היקרה, אחיי האהובים, אני שמח... מה זה? הדרשה של הבר מצווה שלי, לא יוצא מהבית בלי זה. יהודים? נהיגה ללא רישיון, מהירות מופרזת, נסיעה בעין כניסה, רעש בשטח בנוי, זיהום סביבתי, מפגע ציבורי, התאכזרות לבעלי חיים, מעשים מגונים לאור היום. תזכרו אותי טוב, סמל ראשון, המן, ועכשיו אחת, שתיים, אוף, ומכאן? ליה. מצאתי אותך, אתה לא מתאר לעצמך כמה זמן שאני מחפש אותך, יש המון בעיות. אדוני המלך, אתה מוכן להקשיב לי? חשברוש, יש בעיות מהודו ועד כוש, ולך לא אכפת כלום, אני לא מוכן להמשיך לעבוד בצורה כזאת. יש בעיות בגבול, העיראקים מזיזים כוחות. זה מן הכלל, אדוני המלך, כשאין כסף, הכלכלה בצרות, האינפלציה מרקיעה שחקים. נפלא, אדוני המלך, נפלא, רק שאין מים. והכל בגלל היהודים, אתה יודע. מכל מקום שאנחנו חורשים יוצא מין נזל שחור כזה, מגעיל ונוראי, שאי אפשר לעשות איתו כלום. נפלא, אדוני המלך, נפלא. איזה מלך מבריק ואדיר אתה. חבל רק שיש לך מוח של תרנגולת. מה העניין? תתבייש לך. מה אם ושתי? זרוק אותה. למה? באמת, אדוני המלך, אם יש לכם בעיות, אז קישו לי ייעוץ פסיכולוגי, לא זורקים אישה ככה סתם. תראה אותי ואת זרש, אתה חושב שאנחנו נהנים? חש בראש, אין לי זמן למצוא לך אישה. כך בודד, אני אקנה לך טוקי. ביקשתי מכם 1,000 פעמים לא להכניס הנה אומנים. אני שונא אומנים! מצרה
הגעת, זה מה שאתה רוצה, זמרת רחוב? זה מה שחסר לי, יהודיה בארמון. הבנתי, אחשוורוש, אתה רוצה אישה? יש לי בשבילך אחת נהדרת, רוחי זדה. ומה עם שושי זדה? הם דווקא מתאימות לך, אבל... אחשוורוש, יש לי רעיון, בוא נעשה משתה גדול. נזמין זמרים, זמרות, אורחים, אורחות. נזמין כל כך הרבה נשים, תצטרך לבחור רק אחת. נשים עד שלא ידע וישכח אותה. הגיע הזמן לחזור לארזמון, אחשוורוש. אינפנטיל. אני כבר אעלים את היהודייה הזאת, הוא לא יראה אותה לעולם. היי, את. אני? כן. כן. מה שמך בדיוק? אסתריקה. אסתריקה, איזה שם יפה. שם יהודי. סליחה, אבל... תסלח לי. רגע אחד, תסליח לי. אני צריכה ללכת. איך בדיוק נכנס לשטח הארמון? מה זאת אומרת, איך? אני אוסר אותך בעוון התחשפות. הפרת הסדר הציבורי, חדירה לרשות הפרט, זיהום הסביבה, השתוללות, התפרעות... לא. מה פתאום? זה מרתף! מה זה? לא, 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 לא. תניחו לי, תניחו לי. מה זה? תניחו לי. תניחו לי. תניחו לי. בינתיים שהמלך יראה את הבנות של אלאדין. שאתה מחפש אותנו, באנו ישר אליך. לא שרחנו אותך, איך אספת אותנו מהרחוב ונתת לנו... מה הוא נתן לנו, דני? מכות רצח. וזה הגיע לכם פושעים. כואב לי לראות איך הבנים של אחי המסכן נהפכו לעבריינים קטנים. תתביישו לכם. יש לכם מושג בכלל מה קורה כאן? לא קראנו עיתונים, דוד. מכרחים. לא יודעים לקרוא, דוד מרדוך. אלפאבטים, אנשים כאן נמצאים בסכנת נפשות. המן הרשע רוצה לחסל את כולנו. שלחסל אותו, דוד? אתם, שתחסלו את המן הרשע. שני אנלפאבטים שלא מוזכרים אפילו במגילה. אתה יודע איך זה, דוד, אתה יודע איך זה. הגיבורים האמיתיים נשארים אלמונים. תקשיבו טוב, טמבלים. אתם זוכרים את אחותכם אסתריקה? כל החבר'ה הדליקה. הייתה לה שברולט אנטיקה. עד שנסע לקוסטריקה. עם דובי ועם צביקה. הייתה לי תוצאית. יש לה הרי קול של זמיר, והיא יפה כמו... אנט. אמרנו, דוד? איך יצא לשלושה חברים כמוכם, אחות יפה ומוכשרת כמו אסתריקה. קורה במשפחות הכי טובות. ברו, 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 ברו.
אמרתי לאסתריקה, תכנסי לארמון, תשאירי לפני המלך, הוא יתאהב בך, תתחתני איתו, ואז תוכלי להגיד לו, המן עושה צרות, תשלח אותו לכל הרוחות. רעיון טוב, מורדו. תוכנית על הכיף כיף, אדוד מורדו. התוכנית הייתה נהדרת, הביצוע ככה ככה. מה קרה? נכתבה. לא! תגיד מהר דוד, מי שם עליה יד? אסתריקה, מה הם עשו? המן הרשע חטף אותה. תקשיבו למה אני רוצה לקיים. אני רוצה שתמצאו איפה אסתריקה ותשחררו אותה. עכשיו, המן מארגן נשק גדול בארמון. ולהקות, זמרים, אני רוצה שתמצאו את אחיכם ברוך. תקימו מחדש את האחים בוז, וביחד עם אסתריקה תיכנסו להופיע ביחד עם הלהקות בארמון. זאת הדרך היחידה להגניב אותה, שהמן לא ישים לב שהיא נכנסת אל הארמון. אחשוורוש חייב לראות אותה עוד פעם אחת לפחות. זה ברור, טמבלים? אבל אנחנו לא הופענו כבר 5 שנים. שכחנו לשיר, דוד. יש לכם שבוע. לכו, תמצאו את אחיכם ברוך. אסתריקה חייבת להיכנס לארמון. הבנתם את זה? כן. עופו, טמבלים, עופו מכאן. עופו מכאן! לצנים! לצנים! פטריון! דני, קום, דני. צריך להתחיל לעבוד. לחפש את ברוך, לחפש את אסתריקה. אגב, מה קורה עם ברוך, אחינו? התחתן, התיישב. מה הוא עושה? שמעתי שהוא הולך לעזוב את שושן, לעבור לקוש, לאשתו יש שם אחות. הוא בטח לא יגיע. בטח לא יגיע. קדימה, בואו נאסוף אותו. קדימה. איפה לדעתך הוא יכול להיות עכשיו? עכשיו הוא כבר במנחת השטיחים בדרך לקוש. קדימה, למנחת! קדימה! דיו! דיו! היי! שחרר אמברקס! דיה! דיה, דיה! היי! הופ, הופ, הופ!
זו קריאה שנישית ואחרונה. הנושאים לגוש מתבקשים לשער יציאה מספר 5. ברוך. אוי ואבוי. מי אלה ברוך? סתם. האחים שלי. ברוך, אתה חייב לבוא איתנו. חטפו את אסטריקה. מה? אמן הרשע. הם לא יודעים פה שאני יהודי. שקט! איו פרסי. נמחרי, הביטט, דנקשן, פארדון, סילבו פלאפ. ארוך, תפסיק עם השטויות שלך, חייבים לשחרר את אסטריקה. חבר'ה, אני מצטער, באמת, תצטרכו להסתדר בלעדיי. להתראות. ארוך, המן עושה צרות. מה, מי זה המן? המן הרשע, איפה אתה חי, ארוך? בפרס. רק אסטריקה יכולה לעזור לנו. מה, היא רמבו? לא בכוח שלה. ביופי שלה. בכל המתוק והיפה שלה. החשברוש מאוהב בה. הוא יעשה כל מה שהיא תבקש. כל מה שאנחנו צריכים זה לשחרר אותה ולהיכנס לארמון להפגיש ביניהם. בשביל זה אנחנו מקימים את הלהקה, ברוך. האחים בוז. אנחנו נתגנב לארמון ולהרביץ הופעה. הופעה? ברוך? לא, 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 חבר'ה, אני גמרתי עם המוזיקה. אני מחכה לי ג'וב בקוש. היי, גברת. את חייבת להבין שהדבר הזה חשוב הרבה יותר מההנאות הפרטיות שלך. חייבים להציל את אסטריקה ולהתגנב לארמון. יעזור לך לדעת שאנחנו בשליחות קדושה מרב מורדוך היהודי? לא! חבר'ה, היא צודקת. היא צודקת, האחים בוז. הייתה באמת להקה על הכיפק, אבל נגמר. מה שהיה היה, עכשיו בואו תעזבו את... ברוך, אתה לא מתגעגע לקצב. אתה מתכונן להקשיב להם? כדאי שתרדו מהשטיח הזה, כי אנחנו תכף ממריאים! בניחים הבאים לריחוב זה של חברת המאוחד לקום. רגע אחד! ברוך! שקט! את אומנם אשתי! אבל אני פה הגבר, אני עושה את ההחלטות! ברוך! תקי כבר! שתתבגר, שרק טיפונת תפטר, אבל אתה לא משתפר. אם אתה הולך עכשיו זה ייגמר, נמאס לבכות ולקטר, להילחם שתישאר. אהבה נשפטת, אהבת אמת לנצח, ומהלב שלי נגסת נטח. כל לילה מחכה לך בפתח, קשה לחיות במתח. אחותי אתה שוחק, כי אתה רוצה לשחק לך כפליים, כפליים, אותי
אם זה מה שאת רוצה כל כך, אם את מתעקשת אז אני הולך. בוא, בוא, בוא מהר. הנושאים מתבקשים להדק חגורות ולחבות נרגילות. תודה רבה. בשביל מה? אל תדאג, אני רק רוצה לראות את העתיד שלך. אתם יודעים, כל מיני כאלה. תראה לי, תראה לי. לא, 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 מה, מה, מה? לא. אני רואה כאן שיח. רק רגע, אבל תמתח את היד שאני יכול לראות יותר טוב. כן, כן. זה לא שיח, זה עץ. עץ. עץ גבוה. גבוה. ורק רגע, זה לא רק עץ אחד, אני רואה כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 עצים, אתה רואה את הקווים האלה? 10 עצים? עצים. עצים גבוהים? יהיה לי פרדס. כן, 10 עצים, ורק רגע, כאן, כאן, ואני רואה חבלים. חבלים. חבלים תלויים על העצים, למעלה, עד... שטויות. אני לא מרשה לך יותר להתעסק בדברים האלה, אה? ואני לא מאמין בזה. למה אתה כזה צר מוח? אתה לא יכול להיות פתוח. אתה לא יכול לקבל דברים כמו שצריך. אל תתחצפי. מה השעה? 17:50. אני יושב ב-8. איפה אסתריקה? למה היא מאחרת? פסנו כבר בכל שושן. בואו נקרא לה! אסתריקה! שקט, שקט, שקט! יכולים לגלות אותנו, אתה השתגעת, מה אתה צועק? יש! אך, מה? בוא אחריי, דני. במשימה להציל את... למה שלא נעשה כמה גרושים? השתגעת עכשיו לעשות גרושים? ברוך בוא אחריי! קראת לי? עניין של הורמונים? שטויות. אני מאמינה שכל בן אדם נולד טוב. לא במשפחה שלי. לא חבל. לא חבל. במקום לאהוב, לעזור, למה להיות כל כך רע? נגעת בנקודה כאובה. האמת היא שלא רציתי להיות כזה. את יודעת מה רציתי להיות כשהייתי קטן? מה? אחות. בטיפת חלב. את לא מאמינה לי, אה? את חושבת שהיו לי חיים קלים. נו, ומה קרה? אז למה אתה כזה? אני אראה לך משהו. אבל תבטיחי לי שלא תצחק לי. בסדר. את מבטיחה? כן, כן, מבטיחה. תבטיחי. יואו, איזה זמן. גם את? אסתריקה?
בגלל זה אני שונא אתכם. אתם צוחקים מהאוזניים שלי. קיוויתי שלפחות את לא. אבל זה כל כך מצחיק. אני לא רואה את זה יותר לאף אחד. כל כך מצחיק אותם. ואת לא תזכי יותר לראות אור יום. מספיק לשיר. דני, יונתן, דני, יונתן, דני, שתמי את הפה. שקט, דני, שקט, שקט. מוכר, פריטידר, ארונות, אסטריקה, אל תזכן. שמור על העגלה, ברוך! שמור! דני! יונתן! Woo!
איפה הם? אני אתפוס אתכם? שלום, אפשר לעזור לך? לא, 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 לא. אני לא צריך עזרה, אני מחפש... יש לי, יש לי בשבילך מה שאתה מחפש. לא, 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 אתה לא מבין, אני לא רוצה לקנות כלום. אני רק מחפש, זה בסדר, זה בסדר. מה שאתה צריך, אנחנו נמצא לך כאן. אל תפריע לי. תרשה לי רק להדגים לך כלי מסוים, זה בסדר, תבוא, תבוא. Yeah, yeah. Tachanat HaMizah.
יקר ואהוב, קהל נכבד, חברים וחברות, אנחנו מתנצלים על ההמתנה הארוכה. יש לנו בשורה, קצת לא נעימה, קצת מאכזבת, אני מקווה שתקבלו אותה בהבנה. שבאתם לראות לנו, ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד לפני שתחיל את ההופעה. לכולם יש דבר אחד משותף, לך, לך, לי ולך. נתראה מחר בשידור חוזר ב-10 ורבע. זהו זה, אנחנו יוצאים לפגרה. להתראות בחופש הגדול! לכולנו דבר משותף, לצעיר, לזקן ולדע, כל אחד
חבר שיגיע מהר.